הגנולה שלך. רגע, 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 שנייה, תקשיב. אין בן אדם ששונא את נועה יותר ממני, באמת שלא. אני שותפה מושלמת, אם אתה רוצה לעשות לה משהו, אז אני פה, אוקיי? אני הבן אדם הכי קרוב אליה. אני יודע שהיא סילקה אותך. מאיפה אתה כל כך יודע הכל? אנחנו מכירים? חס וחלילה. טוב, טוב, זה לא משנה, באמת זה לא משנה. אני פשוט... החולשה הכי גדולה של נועה זה שהיא פשוט טובה מדי, ואני יודעת איך לנצל את זה, אוקיי? ואני מוכנה להקריב. הרבה. טוב, דברי. טוב. אני צריכה מספריים גדולים וחדים, וחצי קילו של נחשי גומי. נחשי גומי? סוכר. זה יעזור לי להתגבר על הכאב. פול אאוט, בכל יום בקידס ב-SVOD. Yeah.